טוב, שלום לכולם. תודה על ההזמנה. תודה רבה. רציתי אולי כמה מילים בדרך, לפני שאנחנו נתחיל לדבר. בכל אופן, דיברו על סוגיה של דירת מגורים. זה נושא שתמיד קרוב לליבי, כי כל מי שלמעשה חי את עולם החדלות פירעון, אז הקושי הגדול שלנו כעורכי דין, לא משנה מאיזה צד תהיה, זה להתמודד עם משפחה. ברוב המקרים אנחנו מדברים על גברת, אישה שלא הייתה כל כך מודעת לזה שבעלה הסתבך בעסקים, לפעמים הוא גם מנסה בתקופה הראשונה לפתור את הבעיות. אני אומר דווקא אישה וגבר, אבל זה יכול להיות גם הפוך, אבל זה ברוב המקרים מה שקורה. הגבר יותר עשה עסקים, יותר הסתבך, וכשמגיעה לך הגברת הזאת עם 3-4 ילדים אליך למשרד, ואתה מבין ואתה מסתכל לה בעיניים ואין לך כל כך תשובה טובה לתת לה, לסיכוי שלה, זה מאוד לא פשוט, מאוד לא קל. וזה מחייב אותנו אולי להתחיל מהבסיס. והשאלה היא תמיד, כשאתם בעזרת שם תהיו עורכי דין, אני רואה פה בעיקר, אני מדבר על החבר'ה שלומדים, לא עלינו שאנחנו כבר עורכי דין, אז אני תמיד אומר מה ש... זה ברור, אבל זה סוף מעשה במחשבה תחילה. יש היום עורכי דין לא מעטים, וצריך להיות מאוד זהיר. זה לא משחק, זה פשוט דיני נפשות. זה כמו שאדם מעלה, רופא מעלה על השולחן שלו חולה לטיפול. הטיפול בתחום של חדלות פירעון, בהרבה מאוד מקרים זה דיני נפשות. צריך להבין את הדבר הזה. זה לא משחק, זה לא תיק. זה בן אדם. זה לא תיק של 100,000 שקל מחלוקת. זכה, הפסיד, החיים ממשיכים הלאה. בתיק הזה, אם עשית טעות, הטעות היא קשה, היא יכולה להיות דרמטית. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי מגיעים אלינו לקוחות. מגיע לקוח, אומר, תשמע, לא ידעתי שהדירה שלי בסיכון. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שעבר בן אדם במשרד עורכי דין, ולא הסבירו לו את הדבר הזה? ואיך לא עושים חשבון? זאת אומרת, בא אליך לקוח למשרד, אומר לך, תשמע, אני חייב 400,000 שקל, לא מסוגל לשלם. בסדר, שמעתי. מה יש לך מול זה? אתה בודק? אתה חייב לבדוק את הדבר הזה, זה א' ב'. ויש המון המון דברים שבן אדם אומר, אין לי. אביך אין לי כלום. היה לך? חייבים לשאול את זה. היה לך או לא היה לך? אין לי היום. היה לך דירה? כן. מה עשית? נתתי לאחותי. מה זה נתת? אין כזה דבר לתת לאחותך. אין כזה דבר. יחזירו את זה מאחותך. אין כזה דבר לתת לילדים שלך. יחזירו את זה מהם. פנסיות יש לך? כן. יקחו לך. עברת תאונה? כן. נו, והיום התאונה שייכת לחלק מכספי התאונה שייכים לקופה. אנחנו מיד נתייחס לזה. פסק דין שהוא חידוש בפסיקה בעליון, גם מכבוד השופטת וילנר. למה אני אומר לכם את הדברים האלו? הבקשה לחדלות פירעון זה לא דבר טכני. זה לא לקחת טפסים ולמלא. זה לעשות מחקר עם הלקוח. לבדוק איתו מה אתה חייב ומה אתה לא חייב. עכשיו, זה לא בושה להגיד את מה שאני כל הזמן אומר. להגיע לבית משפט זה טעות. זה לא שבית משפט לא עושה עבודה טובה, עושה עבודה טובה. אבל בהרבה מאוד מקרים זה כישלון שלנו כעורכי דין, שלא ידענו לפתור את זה בלי בית משפט. בגלל שתבינו, הלכת לבית משפט, קודם כל אתה רשום ב-BDI. אתה לא יכול לקבל אשראי. נגמר הסיפור שלך, עסקית. אתה לא יכול לצאת החוצה. אתה לא יכול לקבל משכנתה. אתה בא לשופט, אומר לך, שמע, נכון, הבית שווה 2.5 מיליון שקל. מה זה 0.5 מיליון שקל משכנתה? אין משכנתה, רבותיי. תבינו, גבירותיי ורבותיי, סליחה. אין משכנתה. לא נותנים לאדם חדל פירעון משכנתה. לא יעזור כמה הוא יהיה תותח. הוא כבר לא תותח, אבל לא יעזור. פשוט לא יעזור. בנקים לא נותנים משכנתה. אז נכון, אני יודע להביא לכם כסף. אין שום בעיה מהשוק. 18% בשנה. זה מה שאנחנו רוצים, לקחת בן אדם שאנחנו רוצים לשקם אותו, להכניס אותו לשוק האפור. זה לא הפתרון. לכן אני תמיד אומר, גם לנושים וגם לחייבים, תעשו מלחמת עולם לא להגיע לבית משפט, כדי לא לחסוך את הטייטל, לחסוך את הסיכון באשראי, לנסות לשקם. זה גם יוצר אווירה נכונה עם הנושים, שבא בן אדם אומר, מרים טלפון לנושה, אומר לו, תשמע, הסתבכתי.
בוא תראה אם אנחנו יודעים לפתור את זה. זה מראה רצינות, זה מראה גם הגינות. אני לא אומר שזה תמיד עובד, אבל זה אפשרי. אני אתן לכם דוגמה. אני לאחרונה התמודדתי עם חברה, במקרה זה לא יחיד, חברה עם 160 נושים. חברה שבנתה תמה. עכשיו, אני ידעתי דבר אחד, 22 פרויקטים. אני ידעתי שאם אני הולך לבית משפט, נגמר הסיפור. למה? יש אנשים מבטלים את התמה. בבתי משפט זה לא כל כך פשוט לחייב את בעלי המקרקעין, את בעלי הדירות, לעשות תמה עם קבלן בקשיים. וגם למכור זה לא כל כך פשוט. כי יש המון המון תנאים למכור תמות, זה לא כל כך פשוט. אני אגיד לכם מה עשיתי. למרות שרוב הנושים היו לא אנשים דתיים, הלכתי לבית דין. לא בית דין רבני, אלא בית דין רבני במרכאות פרטי. ופתרנו תיק של 160 נושים. הלכנו אחד אחד, הצלחנו לשכנע אותם, נתנו פסק דין, ונראה אם נאשר אותו, לא נאשר אותו בבוררות, פסק דין בבוררות, אבל עכשיו למה עשינו את זה? קודם כל לא תראו את זה בעיתון. הדיירים לא יודעים מזה, זה חסוי, אנשים יוצאים לדרך, זה לא תמיד עובד. יש עכשיו תיק שגם ניסינו לעשות את זה. אדם עם תחנות דלק, זכויות בתחנות דלק. עכשיו אני יודע דבר אחד, שאם אני אגיע לבית משפט, תבטלו את הזכויות. אף אחד לא רוצה לתת לאנשים זכויות בתחנות דלק עתידיות שהם בקשיים. לא רוצים להיות עם האנשים האלו. זה טייטל, זה טאג, זה סיכון. זה הבנה שמדובר בבן אדם שחווה כישלונות, אולי הוא לא מתאים לנו, המזל שלו לא עובד, לא רוצים אותו איתנו. יש שחיקת ערך של שווי הנכסים. לכן אני אומר, העבודה שלנו כעורכי דין, ההצלחה שלנו כעורכי דין, לפני שאני מגיע לסוגיה עצמה, היא הניסיון לא להגיע לניתוח. זה כמו שרופא טוב אומר לעצמו, תשמע, ניתוח זה אפשרות, אבל זה לא אפשרות ראשונה. יש הרבה אפשרויות לפני הניתוח. וזה דבר שלא תמיד נעשה. וזה כישלון שלנו כעורכי דין. אנחנו כולנו, אני בטוח שגם עורך דין זעירה רואה את זה. אני במשרד רואה את זה הרבה. אני מקבל תיקים ממשרדי עורכי דין אחרים. פשוט כי נתנו ייעוץ לא טוב. אני הגיע אליי עכשיו אדם עם דירה באריאל, שלוקחים לו את הדירה. את הדבר הזה אפילו לא אמרו לו. לא אמרו לו שיקחו לו את הבית. עכשיו צריך להבין, זה לא משחק, זה משבר נוראי בבית. המשבר הוא לפעמים ברמה כזאת שפשוט הוא לא ניתן להיות מתוקן. אני לא, אף פעם לא יודע אם השופטים, כבוד השופטות פה, אני לא יודע אם אתם יודעות איזה רמת גירושין יש בתיקים האלו. אנשים חושבים לפעמים הגירושין זה במטרה לפתור, לשלם פחות בתיק. אני לא אומר שאין כאלו תיקים, אבל ברוב התיקים הגירושין הם אמיתיים. אמיתיים. אישה רוצה בטוחה לחיות עם בן אדם שהיא סומכת עליו. וואנס אתה לא אמרת לה את האמת, למה? כי רצית לחסות על הבית. וואנס לא עמדת במטלות שלך כגבר, לא הצלחת לפרנס, לא רוצה אותך. מאוד קל. עכשיו, זה המון תיקים. כמה גירושין אנחנו חווים מאנשים שעברו קשיים. זה אין סוף, וזה בהרבה מאוד מקרים אמיתי. זה לא משחק, זה לא לצורך התיק. עכשיו, אם שואלים אותי אם לפעמים באים לך זוג, לתכנן תיק, ללכת לגירושין, לא ללכת לגירושין. אני אומר לכם את דעתי, אני תמיד אומר להם, תראו רבותיי, צריך להבין, זה חלום שמקשים את עצמו. זה מתחיל מאיזה סיפור שנלך להליך משפטי, נלך לגירושין, אבל בסוף זה עובד. עכשיו, עוד דבר, הרבה מאוד מקרים במסגרת הסכם הגירושין, אפיקטיבי אם יש כזה דבר, אז אומרים, אנחנו נעביר יותר לצד של האישה, שם נצליח להגן. אני לא אומר שזה תמיד תופס בבית משפט, כן או לא. אני מפנה אתכם לפסק דין שהיה לי לאחרונה בעליון קהירי. אני הייתי פשוט מזועזע, אבל זה הפסיקה. תיק שאישה קיבלה את הדירה, אני חשבתי שזה לא נכון. הרערתי על זה לעליון. כבוד השופט ברנר קבע שזה כן נכון. העברה של הדירה, אני הייתי שם, אני במקרה שם הנאמן. כבוד השופט ברנר, הסגן נשיא בתל אביב, קבע שהעברה הייתה אגונה. זה היה 3 ימים לפני פשיטת הרגל. אני הרערתי על זה לעליון. את המשפט העליון אמר לי, תשמע, בתיקים כאלו אנחנו לא מסתכלים על הרמה הטכנית. רואים את הפתרון הכולל. בפתרון הכולל, בתיק הזה, האישה עברה התעללות, באמת כנראה זה נכון. הפתרון הזה שהיא תישאר עם דירה נראה לנו אגון. בסדר, אני לא נגד. אני רק בא לומר שהסיכונים, אגב, הגבר טען שהעברה של הדירה לאישה היה במטרה להונות את הנושים. וכל המטרה היא לתת היום כסף לנושים. אבל בפועל לא קיבלו את הטענה הזאת.
זאת אומרת, צריך להבין שאם אנחנו חותמים על כזה הסכם, שמסגרתו אנחנו במרכאות מעבירים תיק לאישה במטרה להציל אותו, זה לא תמיד עובד. לפעמים זה בפועל, זה, הם מאשרים את זה וקובעים שהעסקה הייתה כדין. טוב, עכשיו אני התבקשתי לדבר כמה מילים על חידושים, אז אני רוצה לתת כמה חידושים בחוק החדש, ולא כולם הם רק פרי החוק החדש, אלא בחלקם הם גם פרי השינויים שאנחנו חווים אותם במדינה. אני רוצה להתייחס קודם כל לסוגיה של דיני הנזיקין. בדיני הנזיקין, הפסק דין שהיה שולט בכיפה במהלך עשרות שנים, זה פסק דין שנקרא פסק דין ידידיה, אני מניח שאתם מכירים אותו, מי שלומד פה קורס בתחום של דיני חדלות פירעון, על פי פסק דין ידידיה, בית המשפט העליון קבע, שלמעשה כל הכספים שנובעים כתוצאה מתיק של תאונה שיש בה גם נזק גוף, הכל שייך לחייב. שום דבר לא עובר לנושים. עכשיו, יש בזה איזשהו טעם לפגע. המטרה הייתה סוציאלית, להשאיר לבן אדם את המקורות הכספיים בעקבות תאונת דרכים. בכל אופן, לא משנה כרגע מה במהלך השנים, יש אין סוף פסקי דין על הסוגיה הזאת, אבל הסוגיה הגיעה בשנית לבית המשפט העליון. ובא בית המשפט העליון פה, אני מפנה אתכם לאירור אזרחי 10217 על 16, פסק דין חשוב, כדאי להכיר אותו כל מי שרוצה להתעניין בתחום, זה פסק דין שנקרא קוגן. באותו מקרה בית המשפט העליון בא וקבע שלמעשה מהפסק דין הזה, כל דבר שקשור לאובדן הסתכרות הוא שייך לקופת הנאמן. עכשיו, יש בזה גם היגיון, כי למעשה הרי ההסתכרות זה נכס שהוא מוקנה לקופת הנאמן, חלק לפחות מההסתכרות. אז את אותו חלק שהפסדנו בעקבות הנזק, החלק הזה עדיין אמור לשרת את הקופה. יתר הרכיבים, כגון הוצאות תרופות והפגיעה באוטונומיה וכל הדברים האלו, אין ספק שהם שייכים לחייב. עכשיו, גם את התקופה צריך לקמת, בגלל שצריך לדעת, זה שלא כל החיים של הבן אדם משועבדים לתיק. החיים של הבן אדם אמורים להיות משועבדים לתיק 3-4 שנים, 5 שנים. לא יותר. הוא צריך לצאת לדרך חדשה. אנחנו רוצים גם לשקם אותו. עמדה על זה כבוד השופטת גרוסמן. האם זה בפועל מבוצע הלכה למעשה? התשובה לא. לא. אתם תופיעו בבתי משפט, שופטים רוצים, אחרי שהיית 18-24 חודש בתוך ההליך ושילמת משהו על חשבון, עוד 6 שנים, עוד 7 שנים, למרות שהחוק קובע 36 חודש. למה? כי המקורות הכספיים שיש בתוך הקופה הם כמעט אפס. עכשיו, זה יוצר, מצד אחד זה יוצר צדק כלפי אנושים, מצד שני זה יוצר איזשהו מצב של, שאם בן אדם לוקח עשור מחייו, עשור מחייו, בין גיל 40 ל-50, בין גיל 45 ל-55, אתה לוקח שנתיים ועוד שש, עוד... זה חלק נכבד מהחיים הבוגרים של הבן אדם, שהוא לא יכול לעשות לביתו, זה די כשל. זה די כשל, חוסר יכולת של בן אדם לשקם את עצמו. תיקחו שתיים ועוד שש, 8 שנים חיים בוגרים של בן אדם שהוא עובד, נניח הוא עובד מגיל 20 עד גיל 70, והוא נכשל בגיל 40, אז... להתחיל לשקם את החיים בגיל 50 זה דבר מאוד מאוד לא פשוט. מאוד לא פשוט. בעיקר לא אחרי שעברת כזה זעזוע של הליך פשיטת רגל. אז אני, כשאני בא לשופט או שופטת, ואני אומר לה, תראי גברתי, להאריך את התקופה לשש שנים זה דבר בעייתי. נכון שאין בקופה מספיק כסף, אבל מתי יהיה לו זמן לשקם את עצמו? אז אנחנו יודעים שמהצד השני יש גם את האינטרס של אנושים. אין מה לעשות. זה בהחלט אינטרס משמעותי, אבל זה המצב. החוק בסוגיה הזאת לא מיושם על ידי רוב בתי המשפט, כי הם דורשים הרחבה של תקופת ה-36 חודשים, הרבה מעבר ל-36 חודשים. 5, 6, 7 שנים, זה ממש דבר סטנדרטי. הנאמן. הנאמן או הנאמנת באים לבית משפט, אומרים, תראה, עד היום יש בקופה X, החובות הן Y, מאוד גדול, הפערים גדולים. אם הוא יעמוד בעד, אם הוא ישלם עוד 5 שנים, יהיה בקופה יותר. בסדר, זה טבעי. אם אתה נמצא יותר שנים בהליך, אתה משלם יותר. השאלה אם השכר הוא, יש פה שכר מצווה כנגד הפסדה, מה שנקרא. אנחנו מפסידים לבן אדם שנים מהחיים שלו, מהיכולת שלו לצאת לדרך חדשה. עכשיו צריך לדעת היום שגם בעבר, זה היה דבר סטנדרטי להקדים תשלומים. סטנדרטי.
אפילו לא היה צריך לבקש את זה. היום יש סעיף בחוק שאתה חייב לבקש. אתה צריך לפנות קודם כל לבית המשפט, אם לא טועה סעיף 171, לבקש מהשופט שיאשר לך להקדים תשלומים. היום אתה על פי החוק נדרש לזה. היום כשאתה מבקש להקדים, אני לא אמרתי זה שלילי. ממש לא, כי אתה צריך להראות שלא היה לך את הכסף לפני. אגב, אני רוצה לומר לגברתי, כן, אנחנו כרגע בחדרים סגורים, אין שום בעיה למצוא דרכים להעביר כסף לקופה. אנחנו כולנו מספיק מתוחכמים. רק אני אומר, אם אנחנו נוציא מנקודת הנחה ש-70 או 80 אחוז, לא יודע איזה אחוזים בסטטיסטיקות, מערכת המשפט מאמינה לחייבים. אבל נניח שזה 70, 80 אחוז, אני מאמין שרוב האנשים הם אנשים הגונים, זו תפיסת העולם הבסיסית שלי. אז נניח ש-80 אחוז מהאנשים הם אנשים הגונים ונתנו אמת, אז אם אתה לוקח את הבן אדם הזה ואתה קובל אותו לעוד 6 שנים בתוך הליך, זה דבר מאוד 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 קשה. זה משפיע על המשפחה, זה משפיע על הילדים, זה משפיע על המעביד. זה משפיע על הנושה, כי על פי רוב מחלקים רק בסוף. עכשיו שאתה בא לבית משפט, אומר, תשמע, אני עכשיו הגשתי בקשה, אני אומר לכם, דוגמה לתיק שעכשיו אני מטפל בו. גברת שתוך כדי התקופה, עכשיו קיבלה מניה דיפרסיה. הבאתי אישור לבית משפט, האישה לא עלינו, הידרדר מצבה הנפשי, קורה לצערי, אישה מאוד יקרה במשרד, הידרדר מצבה, יכול לקרות, איך אומרים, בשר ודם אנחנו. פניתי לבית המשפט, ביקשתי לשלם 70 אחוז בהקדמה של סכומים. 70 אחוז. הסברתי שאני מביא את הכסף מהמשפחה, כי האישה באמת הידרדרה, יכולת, אני לא מצליח לקבל הסכמה. כי אומרים לי, תשמע, הרי מה קורה? בשש שנים האלו, אני לא יודע אם אתם מכירים את פסק דין מישל, אני מפנה אתכם לפסק דין מישל, זה גם במקרה תיק שאני הצגתי אותו בעליון. באותו מקרה, אני לא הצגתי במחוזי, הגשתי ערעור לעליון על החלטה של בית המשפט העליון, מעשה שהיה כך היה. אישה שילמה את כל ההסדר שלה, הכל, במשך 3 או 4 שנים. התשלום האחרון היה של 10,000 שקל. היא שלחה את התשלום באמצעות צ'ק, זאת אומרת, היה צ'ק כבר אצל הנאמן, שהיה צריך להפקיד אותו עוד 2-3. ביומיים שלושה האלו נפטרה אמא שלה. השאירה דירת מגורים. עכשיו יש מאיפה לקחת את הכסף. צריך לדעת שאם, לפי הפסיקה, שאם בתקופת ההפטר המותנה נופל לבן אדם נכס, הנכס הזה נלקח לקופה, נקודה. אתם צריכים לדעת את הדבר הזה. זה גם ייעוץ. ייעוץ לעשות צו לקיום צו, לעשות צוואות שבמסגרתם הנכסים לא עוברים לפושט הרגל. אם זה הכוונה של המוריש. אני חושב שרוב האנשים שהולכים, רוצים להוריש, לא רוצים להוריש את זה לנושים. רוצים להוריש את זה למשפחה. אז אם בתקופת ההפטר המותנה בן אדם נפטר ומשאיר כסף למוריש, הכסף הלך. הוא הולך לקופה. טוב, לא טוב, זה כבר שיקול שלכם. אבל האם זה לא ייעוץ שחובה של עורך דין לתת? על הסוגיה הזאת. אז זה פסק דין מישל, שנקבע שבתקופת ההפטר המותנה, הכסף הזה הולך לקופה. צריך לדעת את הדבר הזה. עוד שתי פסקי דין שאני רוצה להתייחס אליהם. פסק דין אחד, היה לי הכבוד לייצג בו, זה גם ערעור שהגשתי על כבוד השופט ברנר, לגבי סוגיות של הערות הזרה. הערות הזרה, יש כל מיני סוגים של הערות הזרה, אני מניח שאתם מכירים. גם סעיף 127, 126, יש סעיף שנקרא הערת העזרה שלילית, זאת אומרת הערה על צורך בהסכמה. זה לא הערה שקובעת שיש חוב או אין חוב, אלא אם אתה רוצה למכור את הנכס, צריך הסכמה של בעל הערה. מה שאמרה כבוד השופטת גרוסמן מקודם בהרצאה, מה קורה שיש פסיקה מחוזית סותרת? הפסיקה המחוזית היו 3 פסקי דין סותרים. היו 2 פסקי דין שקובעים שהערת עזרה שלילית היא לא תקפה בתיקי פשיטת רגל וצריך למחוק אותה. היה פסק דין של כבוד השופט שפסר מלוד וכבוד השופטת ויינברג מלוד, והיה פסק דין של כבוד השופט פרסקי למיטב ידיעתי מבאר שבע שקבע הפוך שזה כן בעל תוקף. ואני סברתי לתומי שאני הולך על קרקע מוצקה, 2 שופטים קובעים את זה ואני הייתי משוכנע שאני אזכה בזה. בכל אופן, כבוד השופט ברנר לא קיבל את דעתי, קבע שלא, לא את דעתי, אלא הפניתי אותו לפסיקה, ואני ראיתי על זה לעליון, וניסיתי בעליון להסביר שהערה שלילית היא לא הערה שהיא בהכרח הערה על חוב. הרי מה זה הערה שלילית? לא קובעים שיש לך חוב או אין לך חוב, אלא קובעים שאתה לא יכול למכור את הנכס בלי הסכמה.
ולמרות הכל, בית המשפט העליון קבע שגם בהערה שלילית יש עדיפות לבעל ההערה בפשיטת רגל. אז צריך להבין, היום כל הערה, לא משנה מה הסוג שלה, היא מקנה לך עדיפות בפשיטת רגל. זה פסק דין שנקרא אביחי ורדי נגד יפה, פסק דין שיצא גם לא מזמן. נדמה לי שהוא פסק דין חשוב בתחום של הערות הזרה, צריך להכיר אותו, תחום של שיעבודים. אני רוצה להכיר לכם עוד סוגיה שאנחנו כעורכי דין פעילים, ודאי השופטים מכירים אותו, אבל רוב עורכי הדין לא משתמשים בו. אוקיי. כן. אני דיברתי על יצחק יפה. יצחק יפה, רייכמן, כן, יפה רייכמן, נכון. ההלכה הזו יצרה המון המון שאלות ומקרי קצה, שבהן רשומות כל מיני סוגים של הערות הזרה. הערת הזרה זה לא עסקה. זה רישום שצדדים עושים, שלפעמים מאחורי זה יש עסקה, מכר, שיעבוד. אז זה מה שאני טענתי. אמרתי, תדונו לפי סוג ההערה. בית המשפט העליון אמר, לא, אותנו זה לא מעניין. הערה מקנה לך עדיפות. אגב, אם הלא טועה של זה, הערה שנייה, האם היא תקפה או לא, אז היא תקפה. היא תקפה לא כלפי המשעבד הראשון. עכשיו, זה גם פסיקה בעליון, אם הלא טועה, יש גם פסק דין שכבוד השופטת לוצ'י על זה, השתמשתי בו לאחרונה. כמה הייתה גבירתי לפני 40 שנה? בת 13? בת 13 או 14? לנו לא נתנו אז רישיון. אוקיי. נכון, אני מסכים. אני מסכים, באותו מקרה, גברתי צודקת, באותו מקרה של רייכמן, ההערה, ההסכם שנרשם במשכון, הוא הסכם שדיבר על חוב. בהערת הזרה לא נכתב כלום. ואני טענתי בבית המשפט העליון, שאני כעורך דין לא בודק כל כך במשכון. אני הייתי נאמן, אני מוניתי אחרי הרישום. אומר, אבל כשאדם רגיל בא לבדוק, הוא בודק את הזכויות על פי מה שנרשם בטאבו. בטאבו אין שום ביסוס לעניין הזה הכספי. אז בית המשפט העליון דחה את הטענה, אני מסכים שזאת הערה שוודאי אין המשמעות בפשיטת רגל. בסדר, אין ברור שיש הערות שלא יהיה להם תוקף. בפשיטת רגל, כי אין להם גם משמעות. אני רוצה אולי להביא ברשותכם עוד 2-3 סוגיות, שאני חושב שחשוב שנהיה ערים להם. א', סוגיית התגמול לנושה. אנחנו ברוב המקרים כעורכי דין, אנחנו לא מוצאים סיבה once מונה נאמן או מונתה נאמנת, אנחנו לא מוצאים סיבה כל כך להיות פעילים בתיקים. אנחנו כבר לא פעילים. מונה בעל תפקיד. עכשיו אני אומר לכם, תאמינו לי מניסיון, ולפעמים ניסיון כואב, שלפעמים בן אדם עמוס, לפעמים בן אדם נמצא, אין לו פוקוס מספיק על התיק, הוא לא ער מספיק לנתונים שיש בתיק. אנחנו יכולים לקבל תגמול, לא אנחנו, העורכי דין, אלא
הלקוחות שלנו, יכולים לקבל תגמול עודף. בצורה משמעותית. בצורה משמעותית. היום יש פסקי דין שנותנים גם 70% יותר. אני קראתי רק בימים האחרונים פסק דין שנתן 70% יותר לנושה. למה? כי הוא היה פעיל. כי הוא הביא מידע. הוא הביא נתונים. צריך להיות ערים לזה. זאת אומרת, היום אנחנו נהיה זכאים לפנות לבית המשפט. אגב, הפסיקה קובעת שצריך לבקש את זה מראש. אני לא יודע אם זה תמיד אפשרי. אבל בסדר, צריך להיות ערים לזה. אנחנו יכולים לעשות פעילות מיוחדת ולקבל עליה תגמול. אגב, עוד דבר מעניין, שבית המשפט העליון קבע ברשות ערעור אזרחי 80-38/20, סוגיה מאוד מאוד חשובה, שלכאורה לא היה לה מקום, אבל בית המשפט העליון קיבל אותה, זה אפשר להעביר תיקים לבוררות במסגרת חדלות פירעון. אנחנו על פי רוב חושבים שסוגיות של חדלות פירעון צריכות להתברר בבית משפט, כי יש סוגיות שהן לא אמורות להיות בהליך של בוררות. אבל בית המשפט העליון, ועכשיו זה נהיה דבר נפוץ, שולחים אותנו על ימין ועל שמאל, וזה מצוין. זה עובד מעולה. זה עובד מעולה, זה יותר נגיש, בתי משפט יותר עמוסים, הלחץ בבתי משפט הוא נוראי, קשה מאוד לקבל מועדים. שולחים אותך לגישור, שולחים אותך לבוררות, אפשר לגמור את התיק תוך חודשיים, שלושה, הרבה יותר מהיר, יש בזה היגיון. גם... סליחה? זאת אומרת, וזה פסק דין גם בבית המשפט העליון, שבעל תפקיד יכול להעביר לבוררות באישור בית משפט, גם הכרעה בתביעת חוב, גם בשאלת מתן גמול לנושה, גם באין סוף סוגיות אחרות, אפילו עכשיו לאחרונה, אישרו לי לפנות, אני מנאמן באיזשהו תיק, אישרו לי לפנות לצורך עניין ברור האם נושה או נושה, מובטח כן או לא, יש מחלוקת. ואישרו לי לפנות לכבוד לשופט בדימוס. וזה נגמור את זה שם, לדעתי, הרבה יותר מהר, מאשר אם היינו צריכים לברר את זה עם חקירות וזה וזה. זה יכול להימשך שנתיים בבית משפט ועל כל המשמעות ודחיית מועד תשלום לנושים. אני רוצה עוד דקה או שתיים להתייחס לסעיף 175. תראו, סעיף 175 הוא סעיף, כמו שאמרתי בהתחלה, של סוף מעשה במחשבה תחילה. גם את סעיף 175 חייבים להכיר לעומק ובצורה מדויקת. סעיף 175 קובע על מה לא חל התחום, על מה הוא לא חל, לא על מה הוא כן חל. אנחנו מקבלים תיק, כמה אתה חייב? 4 מיליון. אני יודע לפתור לך, ארוחת בוקר בשבילי, אין לך רכוש, לא? לא תמיד אתה יודע לפתור. אתה לא יודע לפתור בעיות של פלילים. החוק לא מוחק חובות פלילים. אתם צריכים להיות ערים לזה. פלילים. החוק לא מוחק, כפי שאמרה כבוד השופט, סוגיות של מזונות. עכשיו, בעבר, לפי החוק הקודם, לפי הפקודה הקודמת, החוק גם לא ידע לתת פתרון לסוגיות של נזיקין. אני לא יודע למה זה נראה לי תמיד מוזר. אף פעם לא הבנתי את השיקול דעת, אף פעם לא הבנתי את ההיגיון, שמאחורי, מה לי אם פגעתי באוטו, מה לי אם הפרתי חוזה. אף פעם לא הבנתי את הסברה, ותמיד שהייתי בא לבתי משפט, הייתי אומר, תראו, הבן אדם פגע באוטו, אז מה אם זה תיק נזקי? זה כסף, 50,000 שקל, למה אני לא יכול ללכת איתו בתוך התיק? זה החוק, היה מוזר. לכאורה החוק היה צריך לחול רק על נזקי גוף. אבל לשון הפקודה לא הייתה ברורה בעניין הזה, והיו שופטים שהכילו את זה גם על נזק רכוש. אבל בכל מקרה, היום זה לא קיים. היום החוק מדבר רק על פלילי ועל מזונות. אז כפי שנאמר מקודם, מזונות, יש שיקול דעת. יש שיקול דעת. יש שופטים שאתה פונה אם זה תלוי גם מי תובע את זה, הביטוח לאומי או הגברת שנשאר אליה חוב כלפי הילדים. בתי משפט יותר קשים שמדובר באישה, יותר קלים שמדובר במוסד לביטוח לאומי. אבל אם אני מדבר איתכם על סוגיות של פלילי, זה יהרג ובל יעבור. עכשיו, למה אני אומר לכם את הדברים? אתן לכם דוגמה. אני מטפל עכשיו בבן אדם שרימה. צריך לקבל עונש, ישב גם בכלא על זה. בצדק, רימה אנשים בתחום של שוק ההון. הנזק שהוא גרם לאנשים, 220,000 שקל. אבל אין מחלוקת שאין לו כלום. אין מחלוקת שהוא התרסק, אין מחלוקת שהחיים שלו לא טובים. ואיך אומרים גם, לצערנו, צריך להניש. בסוף, בן אדם שלוקח לאנשים כסף שלו כדין, צריך להניש אותו. עד כאן אנחנו מסכימים על הכל. החובות שלו בסביבות 400-500,000 שקל, הצלחתי להסדיר אותם. לא קל, אנשים היו עם בטן מלאה כלפיו ובצדק. התנגדו בהליך פשיטת הרגל. עכשיו, אחרי שאתה פותר את זה בתיק פשיטת הרגל,
הם הגישו גם תביעות, האנשים שניזוקו, ה-220 אלף שקל האלו, הגישו גם תביעות חוב. אחרי שפתרנו את התיק בתחום של פשיטת הרגל, אחרי שכבוד השופט אישר לי שם את ההצעה, אני לא פותר את זה בתחום של הוצאה לפועל, של כנסות. הכנסות ממשיכים לחול. צריך להיות ערים לזה. אני אמרתי לכבוד השופט, תראה, זה אותו חוב. זה אותו חוב. פה פתרת אותי, ופה אני נשארתי חייב את הסכום הזה. זה המצב. צריך לדעת את הדבר הזה. סעיף 175 לא פותר אותנו, למרות שזה אותו חוב, ולמרות שפתרת את החוב בתיק פשיטת הרגל, הוא לא פותר אותך בתיק של הכנסות. אתה שם תמשיך להיות חייב, והמדינה תמשיך לרדוף אחריך, וזה חובתה, כדי לגבות את הכסף הזה. השיקול דעת היחידי שיש בסוגיה הזאת למי שאין בסעיף 175, זה שלבית המשפט יש סמכות להוריד את הכנסות או את הריביות בגין החוב הזה. אבל את הקרן הוא יהיה חייב לשלם, גם אם יסכימו להוריד לזה. תודה רבה.